נדיב ושמחה לכולם, פשוט הרמים, התלמידים. על פי התקנות של הרבנות הראשית, שיום עצמאות חל במוצאי שבת יום ראשון, אז הכל נדחה ליום אחד, ואת השמחה של יום העצמאות דוחים כמו השנה ליום שני. סליחה, יום הזיכרון ביום שני, והשמחה של יום העצמאות ליום שלישי. אבל מלבד הצורך בתקנה, כדי שלא יהיה חילולי שבת, אבל השנה ממש יש בזה סמליות מאוד מאוד גדולה. תמיד יום הזיכרון הוא נושק ליום העצמאות. השנה יום הזיכרון הוא חדר יותר עמוק לתוך יום העצמאות. ממש מסמל את מה שכולם מרגישים בשנה המיוחדת הזאת. כן, עדכן עצמך בפרוזדור לפני שתיכנס לטרקלין. כך אני מרגיש שזה היה מעבר למשמעות של לדחות כדי שלא יהיה חילול שבת. שהיום הזיכרון הוא צריך ללוות את יום העצמאות. דוד המלך אמר, אותך השם כי ענפת בי. זה פסוק בישעיהו. אותך השם כי ענפת בי. מה הפירוש במילים אפילו? להודות לקדוש ברוך הוא כי ענפת בי, רק בגלל שאדם חייב לברך על הדבר הרע כמו על הדבר הטוב. אותך השם כי ענפת בי. יכול להיות שיש בזה דבר מאוד עמוק. אנשים מתרגלים למצבים מסוימים. אנשים מקבלים מתנה מהקדוש ברוך הוא, להבדיל מבשר ודם. אחרי שהם חיים את המציאות הזו הרבה שנים, אז הכל נראה להם הכי טבעי, הכל זורם, זה המציאות, זה סגנון החיים, זה הסדר של החיים. אבל כשהקדוש ברוך הוא מנענע את הקברה, אז אדם יודע למפרע להעריך יותר את מה שהיה לו עד עכשיו, שזה היה נראה לו הדבר הכי טבעי. אז זה כתוב בספר ישעיהו. אותך השם, אין הכוונה בהכרח על עצם זה כי ענפת בי. אני עכשיו יודע להודות עוד יותר ממה שידעתי עד היום, בגלל שעכשיו הגענו למציאות כי ענפת בי. אז מה שהיה ברור 100% עד היום, וזה ממשיך להיות ברור, אבל צריך להודות יותר. לראות שיש הבדל שמיים וארץ, בין המציאות שהייתה עד השנה לבין המציאות שיש השנה, ושבעזרת השם הכל יהפך לטובה. תוספות בסוכה אומר שמנענעים באנה השם הושיענא, מפני שכתוב בפסוק אז ירננו כל עצי יער, אז הכוונה היא הלולב שצריכים לנענע אותו, ולכן מנענעים באנה השם הושיענא. מה הקשר? אז רעננו עצי היער, אז אני צריך לנענע מתי? בזמן שאני שמח. באוידו, הודו לשם כי טוב. מה זה סיבה כדי לנענע גם באנה השם הושיענא? אז בשנים עברו הזכרנו שאולי הפשט הוא בהקדם של שאלה נוספת. למה באמת בסדר ההלל אומרים אנא השם בתוך ההלל, זמן של הודעה לחוד לכאורה, בזמן של בקשה לחוד. אז אמרנו שהפירוש הוא מפני שבזמן שהקדוש ברוך הוא נותן טובה ועושה ישועה וגואל וכדומה, צריך מיד לבקש ממנו שזה לא ייפסק. לכן דווקא בזמן ההלל צריך אז לומר את האנא השם הושיענא. אבל ראיתי פירוש אחר שלמדתי מרבינו יונה בשערי תשובה. הוא כותב כך: אותך השם כי ענפת בי, והוא ההודעה על הטובה, ובעבור זה אקווה להתמדת טובותיך, שנאמר כוס ישועות אשא ובשם השם אקרא. זאת אומרת, מה אומר רבינו יונה כשאני הבנתי אותו? שבזמן שאדם מודה לקדוש ברוך הוא,
אז הוא לא רק אומר לו תודה רבה. הוא מודה מלשון מודה על האמת. הוא מודה לקדוש ברוך הוא שהכל בידו. ועצם העובדה שבזמן שאדם מודה, הוא לא רק אומר תודה, אלא גם הוא מודה על האמת, אז בעצם בקשת הישועה זה בעצם חלק מההודעה. וזה לא רק החטימצי שבגלל שעכשיו קיבלתי איזושהי טובה, אז אני מבקש מהקדוש ברוך הוא שזה לא ימשיך הלאה. זה חלק מהאמת, זה חלק מההודעה. הרב זצ"ל כותב דבר דומה לפרש את המודה אני לפניך. שמודה אני זה לא רק מלשון תודה רבה. מודה זה גם מלשון מודה על האמת, מלשון מודה במקצת. אני יודע שהכל ממך, כי בידך הכל. אז אומר רבינו יונה, על זה אמר כתוב בישעיהו, אותך השם כי ענפת בי. שבזמן שאדם מודה לקדוש ברוך הוא, והוא ממשיך גם לבקש, זאת אומרת שהוא יודע לייחס ולהודות על האמת שהכל הוא מידיו של הקדוש ברוך הוא. אז זה חלק מההודעה, מפני שהודעה זה לא רק להגיד תודה רבה. הודעה זה גם לומר לקדוש ברוך הוא, אני יודע שהכל ממך, ומה שנעשה פה זה אין עוד מלבדו. יהודה. כתוב שקראו לו יהודה על שם, הפעם הודע את השם. וזה אומר המדרש, שלכן יהודה הודע במעשה תמר. שכל המהות של יהודה זה הפעם הודע את השם. נכון, מה הדברים קשורים? הפעם הודע את השם, היא אמרה לו תודה רבה, זה מה שעשתה לה. מה שעשה יהודה, משבחים אותו שיהודה הודה ואמר צדקה ממני. זה הודעה על האמת, זה לא הודעה של לשון תודה רבה. בכל זאת המדרש אומר, בזכות מה שיהודה קראו לו יהודה על שם, הפעם הודה את השם, לכן אחר כך התגלגל אצל יהודה שהוא הודה ואמר צדקה ממני. הפירוש הוא כמו שאמרנו. כל הודעה היא לא יכולה להיות בלי להביע את האמת. אדם שאומר תודה, זאת אומרת, אתה יודע שבאמת הוא נתן לך, ואתה יודע שהכל הוא ממנו, אחרת לא שייך להגיד תודה רבה. אז זה אומר המדרש, אותו סיבת הודעה שלאה הודתה לקדוש ברוך הוא, הפעם הודה את השם, זה אותו עניין של מה שרואים אחר כך בהמשך, שיהודה אמר צדקה ממני. ומשבחים מאוד את יהודה, לכאורה על מה יש לשבח אותו. הרי אילולי שהוא אמר צדקה ממני, היו מוציאים אותה לשרפה. להציל את תמר משרפה. הגמרא אומרת במסכת מכות בדף כ"ג, שרוח הקודש הופיע בבית מדרשו של שם, בזמן שדנו שם את יהודה ותמר. ושיצתה בת קול ואמרה, כך אומרת הגמרא, ממני, מה שאמר יהודה ממני, הכוונה היא, ממני יצאו כבושים. יש פה משהו סודי, כך אומר רש"י. בגלל שמתמר יצא מלכים, נולד פרץ, נולד השורש למלך המשיח, על זה משבחים את יהודה. דיינו, ממני הקדוש ברוך הוא סיבב שהדבר יבוא בדרך כזו נסתרת כדי שיוולד מתמר מה פרסת עליך פרץ, שזה היסוד של מלכות ישראל, של מלכות בית דוד, כמו שכתוב בספר במגילת רות, יהי ביתך כבית פרץ וכולי. ומה המיוחד בנושא הזה? מה פרצת עליך פרץ? היסוד של מלכות של מלך המשיח זה שזה יתגלה לא על פי פקודה, לא על פי איזושהי הנחיה. זה יבוא על ידי תרותא דלתתא. זה מה שתמר אמרה, מה פרצת עליך פרץ? כולם ודאי מכירים אשר בצדק כותב את צדקת הצדיק על המעפילים שמלול, הננו ועלינו אחרי שהם חטאו,
במרגלים, ומשה אמר להם שהם חטאו וכולי, אז הקדוש ברוך הוא שלח את משה להגיד להם, והיא לא תצלח. אומר רב צודק, והיא, הכוונה, מה שאתם עושים עכשיו, אחרי שאתם כבר לא עשיתם בזמן את מה שהקדוש ברוך הוא ציווה, עכשיו המעשה של המעפילים לא יצלח. אומר רב צודק, אבל לעתיד לבוא, מה שעושים המעפילים זה כן יצלח. לעתיד לבוא, עלייה לארץ ישראל היא לא תבוא באיזשהו משהו מסודר. זה יבוא מהתערות דלתתא. כל היסוד של מלכות בית דוד, זה בא מיהודה שהודה למה, בנוגע לתמר, ונולד, מי שנולד וקראו לו פרץ, על שם מה פרץ עליך פרץ, והדבר הזה שמגיע מהתערות דלתתא, זה היסוד של מלכות בית דוד. וזה המציאות שאנחנו נמצאים השנה. הרמב״ם כותב במורה נבוכים, הביטוי שכתוב בנביא על רוח השם, רוח השם זה הדבר שאדם פתאום מרגיש שהוא מתעורר למעשה של גבורה. זה יכול להתבטא בגבורת הגוף, זה יכול להתבטא ודאי גם בגבורת הרוח. אז זה כותב הרמב״ם במורה נבוכים, וזה נקרא רוח השם. הוא מביא כמה דוגמאות מהתנ״ך. גדעון כתוב, לך בכוחך זה, ראשת את ישראל. ככה יש מסבירים את מה שכתוב גם אצל אסתר. בתלבש אסתר מלכות, אומר רש"י, שהיא לבשה רוח הקודש, הכוונה היא זה שהסכימה ללכת בתוך נכונות, אף על פי שהיא בהתחלה הייתה בחולשה, איך אבוא אל המלך אשר לא כדעת, אני לא נקראתי לבוא אל המלך. אבל כשבעם ישראל יש כוחות שהם בעצם ההמשך של מה שתמר אמרה, מה פרצת עליך פרץ? זה היסוד של מלכות בית דוד, זה היסוד של מלך המשיח, וזה היסוד מה שאומר רב צודק ובעוד כמה מקומות. והיא לא תצלח, אבל יהיה דורות שזה יבוא מלמטה, אנשים ירגישו יכולות וכוחות, ולא רק בגבורת הגוף, בגבורת הרוח, גם אצל אלה שעוסקים בתחום הרוח, בתחום התורה, בתחום הלימוד, מרגישים, לא יודע אם לקרוא לזה מחויבות, אבל איזשהו, אין לי כרגע את המילה הנכונה, אבל איזשהו צורך גדול, איזה דחף פנימי גדול, שצריכים לרומם את הרוח. גם האדם, את הרוח הפרטית שלו, גם את הרוח של כל האומה, גם את הרוח של כל עם ישראל. יעקב אבינו אמר לבנים, אלוקי אביכם נתן לכם אתמון. אומר השפת אמת ועוד. לפעמים אדם לא יודע כמה כוחות יש לו. יעקב אבינו היה צריך להגיד את זה לבנים שלו. וכמה תמונים תחפשנה, כמו שאומרה מסילת ישרים. אלוקי אביכם נתן לנו ממון. התפקיד של אדם במצבים מסוימים זה מה פרצת עליך פרץ. לחפש את המתמון. אלוקי אבינו, אביכם, נתן לכם מתמון. וזה מה שהנביא שמדבר על הגאולה העתידית, ורוח חדשה אתם מגביכם. הרוח שמתבטאת בגבורה בכל המישורים, זה ההבטחה הגדולה של הנביא לגבי לעתיד לבוא. בסיפור יציאת מצרים כתוב בתורה, למען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר וכולי. אז ראיתי שבעל הטורים שם כותב, למה מודגש פה באוזני בנך או בן בנך? אומר בעל הטורים, עד כאן רחמי האב על הבן. רחמי האב על הבן זה, ככל שמתרחקים הדורות, אז כאילו הרחמים פוחתים. אז לכם בתורה כתוב באוזני בנך או בן בנך, מפני שבבן בנך עדיין יש רחמי האב על הבן. מה בעל הטורים בא לומר? מה הקשר בין תספר את מה שביציאת מצרים באוזני או בנך או בן בנך? אני חושב שבעל הטורים בא לומר משהו אחר. כל השורש שציפית לישועה, כידוע שהסמ"ק אומר, שלומדים מזה, מאנוכי השם אלוקיך,
עכשיו, ציטיחה מארץ מצרים, שיציאת מצרים זה לא דבר שהיה איזו פעולה בעבר. פעולה שנמשכת, דבר שנמשך. משם השורש לציפית על ישוע. אומר בעל הטורים, הלמען תספר באוזני בנך, זה לא לספר רק את הסיפור. לספר את הרחמי שיש בו, את התחושות, את הרגשות. לא איזשהו סיפור כך היה כך וכך, וניצלנו ובזכות זה אנחנו היום נמצאים פה וכדומה לו. לא. עד כאן רחמי האב על הבן, כשיש מקום שיש את ה... לא רק מידת הרחמים מול מידת הדין. הרחמי הכוונה כמו שבגמרא כתוב כמה פעמים, למה צריכים לתקוע בשופר בראש השונה? אז כתוב שם רחמונה אמר תיקו, לא כתוב התורה כתבה. רחמנה אמר תיקו. כשאדם נכנס לזה עם כל הלב, עם כל הרגשות, זה מה שאומר בעל הטורים, להתחבר ליציאת מצרים ומזה ללמוד את הנושא של ציפית הישועה, זה לא איזה משהו כזה קר. עד כאן רחמי האב לבן, עם כל התחושות, עם כל הרגשות, עם כל מה שאדם יכול להעמיק בדברים האלה, להעביר את זה הלאה. ולכן כשאנחנו אמרנו בליל הסדר, השעת האחה לשנה הבאה בארץ ישראל, ואחר כך ממשיכים ואומרים שעכשיו אנחנו עבדים ואחר כך נהיה בני חורין, זה אחד קשור בשני. למה השעת האחה? בגלל שהשעת אנחנו עבדים. ולמה אנחנו אחר כך נהיה בני חורין? בגלל שאחר כך אנחנו נהיה בארץ ישראל. הגמרא אומרת על הפסוק שכתוב ביהושע שמביאים אותו בהגדה, בתחילה עבדי עבדי זור היו אבותינו, שנאמר בעבר הנהר ישבו אבותיכם. עכשיו קרבנו המקום לעבודתו, על זה לכאורה לא מביאים שום פסוק. מביאים רק פסוק שבעבר הנהר ישבו אבותיכם. אבל איפה כתוב בהגדה שעכשיו קרבנו המקום לעבודתו? ושבאותו פסוק גם כתוב שהקדוש ברוך הוא הוליך את אברהם מעבר הנהר ולקח אותו לארץ ישראל. לקחת אותו לארץ ישראל, זה נקרא קרבנו המקום לעבודתו. בפרט שהגמרא בערכין אומרת שזכות של ארץ ישראל גורמת לאותו דור, כמו בדור של יהושע, שהם יכולים לבאר את היצרה של עבודה זרה. זה אפשר לבאר רק כשיש את הזכות של מישהו שנמצא בארץ ישראל. על זה אנחנו אומרים, אנחנו עבדים, היינו עבדים, היינו בגולה. לשנה הבאה אנחנו נהיה בני חורין, למה? בפני שלשנה הבאה אנחנו נהיה בארץ ישראל. כל אדם בחוץ לארץ דומה כמי שאין לו אלוה. כל אדם בארץ ישראל דומה כמי שיש לו אלוה. כותב הרב בפנקסי ראייה, למה חז"ל אמרו פה את הפסוק דומה? כל הגר בארץ ישראל הוא עובד השם. הוא אומר דומה זה הכוונה מלשון דמיון. אפילו בדמיון, אפילו בתת הכרה, אפילו שהוא עצמו לא מרגיש את זה, זה לא חי אצלו. עצם המציאות שהוא מגיע לארץ ישראל, זה דומה כמי שיש לו אלוקה ולהפך למי שנמצא בחוץ לארץ. לכן בקבלת שבת אנחנו מתפללים שמה בכל אחד הודי, לאחד הודי כמעט לא מדבר שום דבר על השבת, חוץ מהפתגם הראשון. אחד הודי לקראת קלה הפני שבת נקבלה. כל שאר הבתים ששרים שם עם ארגונים יפים כאלה ואחרים, לא מוזכר שם כמעט שבת, רק בסוף, בואי בשלום, עטרת בעלה שכונה שבת. מדברים שם כל הזמן על הגאולה. ימין ושמאל תפרוצי ואת השם תעריצי, על יד איש בן פרצי. הציפייה שלנו, הגאולה שלנו, אנחנו רוצים שהיא תתחבר כמה שיותר לאותו למה פרצת עליך פרץ. שהגאולה תבוא גם בשיתוף ההתערות הדלטטה. שהעם, שהציבור, בפרט כשנמצא בארץ ישראל, מגלה כוחות ויכולות ואיזשהו דחף פנימי כדי להיות למעלה מן הממוצע, לצאת מן השגרה בכל התחומים. אז זה אנחנו מתפללים גם בקבלת שבת. ימין ושמאל תפרוצי, על יד איש בן פרצי,
וזו התקופה שאנחנו חיים איתה. חז"ל אומרים שמקום יש לקדוש ברוך הוא ומסתרים שמו. ושם הקדוש ברוך הוא בוכה על גאוותם של ישראל שנתלה מהם. ומאידך הגמרא אומרת, כתוב עוז וחדווה במקומו. שכלפי חוץ הקדוש ברוך הוא שש ושמח. אבל במסתרים תבכה נפשי על גאוותם של ישראל שנתלה מהם. אבל חז"ל לא רק באים לומר שיש הבדל בין איך שהקדוש ברוך הוא נראה כביכול כלפי חוץ לבין המציאות בפנים. הקדוש ברוך הוא בא לומר, הגמרא באה בעצם לומר משהו יותר חזק. אתה באמת רוצה לשמוח? אתה רוצה להידבק במידותיו של הקדוש ברוך הוא? עוז וחדווה במקומו? אל תתכחש לבמסתרים דבקי נפשי. כשאדם מחובר כמה שיותר ליום הזיכרון, כשאדם מחובר יותר למה שקורה בשטח, אבל יודע שיש זמנים כאלה ויש זמנים כאלה, זה מה שייתן לו את הכוח שהוא לא יהיה כאר חושים, הוא יוכל להודות לקדוש ברוך הוא גם בצורה של אותך השם כי ענפת בי, כמו שהבאתי בתחילת הדברים, שלפעמים דווקא במציאות הזאת של כי ענפת בי, אז אדם באמת לומד יותר להודות לקדוש ברוך הוא מקירות ליבו על כל מה שהוא הודה לו עד עכשיו. אבל דבר דומה מצינו בתורה, כתוב שהעם לא נסע עד יאסף מרים. למה העם לא נסע? למה חיכו לה? אומר רש"י, בגלל שכאן גמלו לה חסד על מה שהיא המתינה למשה כשהיה בתינוק ביאור. הסיפור הזה היה אחרי 40 שנה. לא מצאו זמן להודות למרים רק אחרי 40 שנה, ואם היא לא הייתה מצורעת, אז לא היו מודים לה. אז מה הפשט במה שחז"ל אומרים? כאן באים להודות למרים על מה שהיא עשתה לפני 40 שנה בסוף תקופת המדבר. הפשט הוא לא כך. ודאי שהודו למרים, לא עליה לדעת שלא הודו לה. אבל דווקא בפרשה הזאת שמרים הייתה מצורעת, הרי למה היא הייתה מצורעת? ושכתוב שהיא דיברה במשה רבינו. ופה בפרשה התורה מעידה שמשה רבינו הוא בכיר הנביאים, פה אל פה אדבר בו, במראה ולא בחידות. אז יוצא שמה שמרים עשתה והצילה את משה, מתברר למפרע שמה שהיא עשתה למשה זה הרבה יותר גדול ממה שחשבנו עד עכשיו. אז הודו, ודאי שהודו למרים הנביאה. אבל עכשיו שהתורה שהקדוש ברוך הוא מעיד על משה רבינו שהוא פה אל פה אדבר בו, אז יוצא שהתודה שמגיע למרים על מה שהיא עשתה לפני 40 שנה, עוד לא יצאנו ידי חומה, זה שאנחנו הודינו למרים על מה שהיא הצילה את הילד הקטן, את האח שלה. פה מתברר שמה שהיא עשתה זה היה מעשה כל כך עוצמתי. אז זה אומר רש"י, העם המתין למרים עד יאסף מרים, למה? הודו לה עכשיו, אמרו לה תודה רבה על הממדים שנתגלה עכשיו לבני ישראל. אותו דבר שעה תשפ"ד. אין ספק שכל הסגנון וכל הנוסח של מה שנעשה היום בארץ בליל יום העצמאות, הכל התחיל מרציו דזצה להבחלה בבית הרב קוק. הם היו הנחשונים, הפרצת עליך פרץ, לעשות את הסעודת מצווה, לתת את הצביון איך להודות לקדוש ברוך הוא ביום העצמאות. ולאט לאט, ברוך השם, זה פשט בציבור, על ידי התלמידים, על ידי אנשים אחרים. אבל ככל שעובר השנים, דווקא במצב של אותך השם כי ענפת בי, אנחנו רואים במפרע שכל מה שהיה לנו כאלה דברים ועדיין קיימים, ועדיין יהיה בעזרת השם. אבל ההודעה היא צריכה להיות עם עוצמות יותר גדולות, עם הכרה יותר ברורה, לא רק על היום, על תשפ"ד, אלא גם על כל מה שהיה עד היום. וחשבנו שעודנו כמו שצריך, עכשיו מתברר לנו שזה היה מתנה כל כך גדולה. צריך גם להודות כאילו מחדש על הכל בעוצמות יותר גדולות, וגם לבקש בתוך הלל עם כוחות הרבה יותר גדולים, עם כל הכוונות שיש, גם את האנה השם שיענה, וגם את האנה השם מצליחנה. בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יגן על כולנו, יגן על כל עם ישראל, ויבשר לנו במידת החסד והרחמים, ויראה לנו את כל טובו.
אני השם, אני הוא ולא אחר. אז ראיתי פעם בהגדה של פסח שנקראת ביקורי אביב, שלקחתי בהשאלה, לא כתוב סתם אני ולא אחר. אני השם ולא אחר. הכוונה היא שמה שהקדוש ברוך הוא אמר, השם זה מידת הרחמים. הקדוש ברוך הוא הבטיח שזה לא רק יהיה אני ולא שליח, אלא גם האני שאני אהיה זה מידת החסד והרחמים. ועל זה נאמר, בעזרת השם, כימי צאתך מארץ מצרים, הקדוש ברוך הוא יראה לנו נפלאות של אני השם, מידת הרחמים, אני הוא ולא אחר.